אז איך הוא מסתובב ברחוב ושוב פעם קרוב, לא קרוב. דמויות חולפות אל מול עיניו וזהו נחל חייו. והרחוב לוחץ וזה בתוכו שמתפוצץ. אז מי הוא בכלל בתוך עולם ואז תגיד לו מי אני, תגיד לו מה נהיה, תגיד לו הוא חסר עד שהכל יסתדר. תמיד עולה, העיקר שלא ייפול, אז תן לו יתגלה.